לבנות שאוהבות חביתות, רק במתח לא היית משהו. במה? מתח, במתח. אתה לא זוכר? בסוף שבוע האחרון שלך? נשבעת שעד שאתה לא עושה 30 רצוף, אתה לא מתקשר ל... איך קראו לה? סיגלי, אני לא עושה 30 רצוף? כנה. כל הסוף שבוע היית יבשה. 5, 6, 7, 28, 29, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,